חוזר. יעקב, לא נמצא. בלה, לא נמצאת. בלה, לא נמצא. חוסן, לא נמצא. חביב, לא נמצא. סליחה, חביב. כן, חביב לא נמצא גם. אוקיי, אני סוגר את העניין של הנוכחות. אוקיי, אני ממשיך. אז אנחנו נתחיל עם החלק, עם הקטע של התפריטים, אחר כך נעבור לטיבות דו-שיח או דיאלוג, ואם נספיק, נתחיל עם ה-List View. אם לא, אז יהיה לכם דף עבודה על List View, ועל שלושת הדברים האלה, כי הם דברים לא מסובכים, דברים פשוטים. יהיה לנו עוד רכיב אחד או שניים שהם יותר מתקדמים, וגם נרחיב את ה-List View גם בהמשך, כך שיהיה לנו הסבר יותר רציני. אז עכשיו אני אדגים את הקטע של התפריטים, איך יוצרים תפריט. אז אני אדגים את הכל הדגמה מההתחלה, גם מי שרוצה יכול לעבוד איתי, אבל לא חובה. עוד פעם, יהיה לכם דף עבודה שמסביר את הכל. אז אני יוצר פרויקט חדש. מניו, אקזמבל, אוקיי, אז יצרנו פרויקט חדש, קראתי לו מניו EX01, נסגור את הכל פה. סליחה, לא רואים. טוב שהערתם לי, כי אני עדיין משתף רק את הפאורפוינט. עכשיו אני אשתף לכם את האקליפס. אוקיי, עכשיו אתם רואים את האקליפס. אז אני יצרתי יצרתי פרויקט חדש בשם מניו EX01. אוקיי, אז יש לכם פה פרויקט חדש. יש שאלה? לא. עוד פעם, אם יש שאלה אז ללחוץ על ה-raise hand או להרים יד. בינתיים יש לנו רק אקטיביטי ברירת המחדל עם המן. עכשיו, הכוונה של המניו זה בלחיצה שנייה שאתם תוריד את המסך שלי. אוקיי, אוקיי, שנייה. אוקיי, התפריט בטיפול בתפריטים באנדרואיד הוא מאוד ייחודי, כי זה קשור לכפתור שנקרא מניו,
שנקרא מניו. כשלוחצים על מניו, אמור פה לעלות מלמטה תפריט. במקרה שלנו זה לא קיים. אם אני עושה הום, אז זה תפריט לדוגמה. תפריט מורכב מלאבל, אפשרות גם של אייקונים ותמונות. היום נראה את הדוגמה הפשוטה של מניו פשוט, התחלתי, הם רק רק תוויות, ובהמשך זה קל גם לאתר כל מיני אייקונים, להוסיף אותם ולקבוע אותם כאייקונים של הרכיבים פה. אז המטרה שלנו ליצור מניו ולגרום לאקטיביטי שמפעיל את המניו, שבתוכו יש את המניו, להצגת המניו על האקטיביטי. אז התפריט הוא קשור למסך אחד, לאקטיביטי מיוחד במקרה שלנו. אז מה שנעשה, אנחנו צריכים מניו של תפריט של המסך או של האקטיביטי הנוכחי שיש לנו. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים רגיל ללכת ל-XML וליצור מניו. אז גם עכשיו ליצור את המניו, זה יוצר אותו בתיקייה של המשאבים, וזה אחד המטרות או אחד הסיפות, סליחה, שהחלטתי שאני עושה את הדברים האלה לפני, את המניו ואת התפריטים, כי זה חלק מהריסורסס שזה יהיה בהמשך. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה ליצור קובץ XML חדש. אז אני הולך לאייקון להוספת XML. מלמעלה יש לכם את הריסורס טייפ. אני בוחר במניו. לפני זה, קאנסל, אני עושה קאנסל, אני רוצה לראות דבר. שימו לב לרז שיש לנו פה. ברז שיש לנו פה, רואים שיש לנו את הדרואבל לסוגים, את הלייאאוט ואת הוואליוז. עכשיו נוסיף את ה-XML מטיפוס, או ה-resource type פה יהיה מניו, נרשום my first menu. אני מזכיר, צריך להיות פה אותיות קטנות. עושה next או finish. שימו לב שבנקסט אפילו כבר אני רואה שהוא יוצר תת תיקייה שנקראת menu בתוך הרז, ואם אני עושה finish אז כבר יצר את המניו בתוך זה. יש שאלה? מה הכוונה אבי שאת לא רואה אפשרות של מניו? את רוצה לדבר? אבי, לא הבנתי את השאלה שלך, תראי מיד ואני אתן לך זכות דיבור אם את רוצה לשאול את זה בשיחה. הבנתי. עוד פעם, אני עומד, תלחצי פה על השם של הפרויקט ותעשי XML חדש פה באייקון למעלה.
ואז ב-resource tab יהיה לך menu. עכשיו שימו לב שהוא הוסיף לנו ל-resources תת תקייה בשם menu, ובתוכה הוא יושים את כל התפריטים. אם ניצור עוד תפריטים בהמשך, אז יוסיף את כל התפריטים שם. אני מקווה, אבי, שאת לוחץ, את סימנת פה את השם של הפרויקט ולא תקיעה אחרת, לדוגמה layout. אם את עושה layout, לא יודע, גם פה יש את הכל. אני לא פה, לא עשינו שום דבר מיוחד, אז זה אמור להיות. חפשי שאת עושה את כל הדברים באופן טבעי. אוקיי, הם בוטחים את ה... אז למניו יש שתי הצגות. יש את ההצגה XML ויש את ההצגה המעוצבת או הגרפית. לא כל כך מעוצבת וגרפית, אבל היא אולי יותר ידידותית או נוחה. עכשיו בתפריט אנחנו צריכים להוסיף אייטמים. אייטמים הם הרכיבים או הפריטים של אותו תפריט. אז אנחנו עושים add, בוחרים ב-item, אוקיי, ובמנו יש אפשרות כל מיני דברים, אנחנו ניגע בהם בהמשך. אנחנו נעשה הכי פשוט היום, נעשה טייטל. הטייטל זה התווית של האייטם. אז נכתוב לדוגמה next. פה אפשר להוסיף, לכתוב שהוא נתיב של אייקון. אפשר שיהיה נתיב של אייטם שנמצא בדרובל, איך שאתם כותבים, את דרובל בשם של אייקון. אולי בסוף הדוגמה, אם יהיה לנו זמן, אז אני נכתוב אייקון ונאתר אייקונים יפים. אז יש לנו את הטייטל נקסט בינתיים, ויש אופציה לבחור שזה עם צ'ק אפל וכולי, מה המצב שלו, אם זה נראה, אם זה ויזיבל או לא. אז אנחנו ניצור הכי פשוט, אחר כך ניכנס ונשנה את הדברים בהתאם. נוסיף עוד אייטם. הם עושים, סליחה, הם עושים שמירה, עושה את השמירה פה. יש שאלה. מרימים יד, אתם רואים את המסך שלי למעלה, בצד שמאל יש לכם את האייקון של יד מרועמת למעלה. שמואל, אתה רוצה לדבר? שמואל,
שמואל, אני שומע אותך. שמואל? אוקיי, הבנתי. אז הרמת יד זה כוונה במהלך השיעור, זה בקשה לזכות דיבור, ובזמן הנוכחות זה אישור שאתה נוכח. אוקיי, שאלות? בסדר. סליחה. הם עושים פה לחצן ימני new, איך עוד יוצרים, פה אין לנו XML, אז אני עושה אדם, יש לנו אנדרואיד ויש לנו XML. עכשיו, אם בחרת layout, לא תהיה לך אפשרות פה ללחוץ ולשנות את ה-layout. לכן, מה שצריך לעשות זה new, other, או להשתמש באייקון למעלה, שזה XML לכללי, וזה מה שביקשתי, לסמן פה וללחוץ פה. עכשיו, פה אני עושה עוד פעם, new, other, android, באנדרואיד יש לנו XML file שהוא כללי, עושים next ואז יש לי את האופציה לבחור מה שאני רוצה. עזרתי לך אברי, בסדר עכשיו? עכשיו, אפשר להוסיף את הרכיבים פה, ואפשר להוסיף אותם ב-XML, איך שאתם רואים פה. זה האייטם הראשון. אותו דבר אני יכול להוסיף כאן, אייטם שני, הם back. אז ככה אפשר ליצור יותר מרכיב אחד, שימו לב. זה ה-ID שלו. ה-ID זה כמו כל ID שאתם מכירים, אבל זה מיוחד של מניו. אז item next, ופה אפשר לשנות את זה item back, וכך הלאה. אפשר להוסיף לתפריט כמה שאנחנו רוצים אייטם אקזט. אוקיי, עכשיו האייקון אפשר להוסיף ככה, אייקון אייקון, וצריך לאתר את התמונה, לכתוב את הנתיב של התמונה של אותו אייקון. בינתיים אני מוחק אותו, לא ניגשים לאייקונים היום. אני רוצה להספיק, רק להדגים איך מפעילים ואיך משלבים את המניו בתוך האקטיביטי. אז הצעד הראשון, גמרנו אותו, יצרנו קובץ XML, שימו לב, של מניו. קובץ של מניו, שהוא נמצא בתוך תת תיקייה שנקראת מניו בתוך הריסורסס, ופה אנחנו יוצרים את כל התפריטים שלנו. יש לו תצוגה יותר ויזואלית, גרפית, שאפשר לשנות ולקבוע כל מיני תכונות וערכים באופן מפה. אחרי שיצרנו, זה השלב הראשון, אחרי שיצרנו את
מניו. עכשיו אנחנו רוצים להוסיף אותו לאקטיביטי שלנו. אז הולכים לאקטיביטי ו day. ליצור את האקטיביטי אנחנו צריכים לדרוס את הפעולה on create, on create options menu. On create options menu. פה אנחנו משתמשים באינפלטור מניו. צריכים אובייקט מטיפוס מניו, אינפלטור, מניו אינפלטור. מקבלים get menu on the flatter של האקטיביטי, זה מחזיר להפניה על המניו on the flatter של האקטיביטי לצורך הצגת התפריט שלי. כדי להציג את התפריט שלי אני צריך לעשות menu on the flatter, האובייקט שלי כאן נקודה inflate, פה אני צריך לתת לו את ה-ID של המניו שזה קובץ ה-XML, לכן r נקודה, שימו לב, אני צריך את המניו נקודה my first menu. בפרמטר השני אני נותן לו את הפרמטר שקיבלתי אותו ב on create options menu. זה הפניה לאובייקט מניו שהתוכן שלו יהיה נפלט menu my first menu. אם אני עושה את זה בהצלחה ואני רוצה שזה יציג את זה, אז אני עושה return true. הפעולה הזאת תפעל, הנה הייתי רוצה להוסיף debug, אבל אני אוסף toast, שנראה את זה באופן ויזואלי. toast נקודה show text, רשום שהערה this menu play show the post נקודה thank show נקודה שור, לא לשכוח את השור. אז בואו נראה מתי זה הפעולה הזאת מופעלת. עושה שמירה ועושה את הרן למניו. לוחצים על מניו, אני מניו אינפלטור ויש לי את הכפתורים, שימו לב, הנה המניו. אני מזכיר לכם, או שימו לב, עכשיו אני לא רואה את הטוסט שעשיתי בו נקריאט, כי מה שקורה אחרי שיש לנו
אני בוא נצא, נעשה את זה מחדש, את ההדגמה. שאלה. שאלות. אוקיי, אז שימו לב, עכשיו אני לוחץ על מניו. יש את המניו נפלטור. אוקיי, זה, הוא הציג את זה באופן קצר, אני אעשה long, כך שיציג את זה יותר זמן. יש לי פה שני מחשבים מופעלים, אחד של תלמיד ואחד שלי, של מורה, וגם אני מסתכל תוך כדי איך אתם מקבלים את המהירות של המעבר התמונה, לכן אם אני מזהה משהו שלא עובר בקצב הראוי, אז אני שנה ואני כאילו אנסה ללכת יותר לאט. אז הפעלתי מניו, אז הוא מפעיל את המניו אינפלטו של הטוסט, ויש לי את המניו עם שלושת האייטם או שלושת הפריטים. כאשר אני לוחץ על אחד מהם, הוא נעלם באופן אוטומטי. בלחיצה נוספת על מניו, אני לא רואה את הנפלטור, הוא לא עושה את הנוקריאט. הנוקריאט אופשנס, הוא מתבצע באופן חד פעמי, כאשר אין לו מניו בכלל. אבל בפעם השנייה שכבר יש לו מניו, מה שהוא עושה רק מציג אותו. עכשיו, השלב הבא, זה איך לכתוב את תגובה. איך לכתוב את תגובה לכפתורים הקיימים. אוקיי? אז התגובה של הכפתורים הקיימים של המניו. אז צריכים במקרה הזה לדרוס את הפעולה on options item selected, גם שקיימת בתוך האקטיביטי, חלק מהמחלקה האקטיביטי, אז אני רושמים on control space on option op on options item selected, הפעולה הזאת היא מופעלת כאשר אחד הפריטים של המניו נבחר, הוא מועבר כאן כפרמטר, ואם אני מגיב בהצלחה אז אני אמור להחזיר פה true, ועכשיו צריכים לכתוב את התגובה. אז איך מזהים את זה? אפשר לעשות את זה לפי ה-ID, אפשר לעשות את זה לפי ההפניות של האייטם, אבל יותר קל לזהות את זה לפי ה-ID. אני עושה switch case, פקי אני נותן לו item, נקודה get, רגיל איך שראיתם, get ID, get, וזה פה משהו מיוחד, get item ID. אוקיי, שימו לב, זה לא get ID איך שהכרתם עד עכשיו, זה get item ID. ה-ID זה ה-ID של ה-item שרשמנו ב-XML. זה ה-ID. אוקיי, זה ה-ID של כל אחד. חוזר וממשיך. אז get ID, אני בודק מי נלחץ. אז פה אני עושה את האופציות, אז אם זה r.get
ID. נקודה item. שימו לב, הפריפיקס או ההתחלה של שם ה-ID היא מאוד עוזרת לזהות את ה-ID'ים בהמשך. לדוגמה, שמתם לב, התחלתי את כולם ב-ITM. אז אם אני רושם ITM או I, אז יש לי את כל האופשר, את כל האייטמים שקיים. אז אם זה בא, בינתיים אני אעשה רק תגובה של טוסט כזאת. אתה נגיד לו back first or two, אוקיי, אותו דבר אני חוזר לגבי item exit. אותו דבר גם לגבי item next. אפשר פה באקזט לעשות finish לדוגמה, לעשות finish, ואז האקטיביטי מסתיים באקזט. בואו נראה את ההדגמה. מפעיל. אוקיי, יש לנו עכשיו, לוחצים מניו, שמים לב לטוסט, לוחצים נקסט, הנה, יש את התגובה, עוד פעם מניו, back, יש את התגובה, ו-exit. אוקיי, וכבר יצא, exit pressed, ויצא וחזר למסך שהיה לפני. אוקיי, יש שאלות? אם כך, בואו נשנה, נשחק בכמה דברים. פה לדוגמה back, אם זה enable checkable פה, אם אני עושה זה true, מה זה אומר? שימו לב, אני אדגים עוד פעם למי ששואל, הוספת אייטם, אני אדגים. אדגים לדוגמה. אוקיי, בהמשך אנחנו נדבר על הרכיבים היותר מתקדמים של צ'ק וכולי, של צ'קייבל של אייטם. אבל איך מוסיפים אייטם? עושים עד, למי שנמצא פה, שימו לב להערה הזאת, למי שעכשיו רוצה, הוא מסמן פה ועושה עד ויש לו רק סאב מניו, אז שיעשה, שיסמן את העיגול הראשון, create a new element. שעשה new element ואחר כך יבחר את האייטם,
ו לוחץ אוקיי, ועכשיו הוא עושה את הטייטל אוקיי, ומציג. זה איך מוסיפים את האייטם. אוקיי, כי נראה לי שלא שמענו את זה טוב, לא נשמע הטייטל שלו. הלו, אוקיי, יש לנו את ארבעת הפריטים פה. עכשיו אתם יכולים לשחק באופציות הקיימות במניו, גם להוסיף. אני אתן לכם דף עבודה שינחה איך ליצור גם אייקונים ותתי תפריטים וכאילו תת תפריט של תפריט, וגם לגבי הדיאלוג ולגבי ה-List View יהיה לכם דפי עבודה. שימו לב, יהיה לכם בערך 4 דפי עבודה, אולי 5. ה-4, כל עבודה אני אכתוב לכם עם מה מחסה, אתן לכם עבודה שתחסה את המפגש שהתבטל, עוד עבודה שמחסה את השיעור של היום, כאילו החלק השני, 4 שעות שנשארו, ו גם עבודות שתכסה את כל יום רביעי. אז כל יום רביעי, אני מזכיר, יהיה אסינכרוני, זאת אומרת אתם לא חייבים, לא יהיה לכם שיעור בזמן אמת, אתם תקבלו דפי עבודה ואז יחסו ותעשו אותם, שיחסו את כל היום, תקבלו דפי עבודה לגבי רכבי UI המתקדמים, תקבלו דפי עבודה של activity for result וזימון activity על ידי intent filter של activity שהוא נמצא מחוץ ליישום, ואולי משהו קשור ל-last view ו-adapters לפי הזמן. אם תהיה עבודות קצרות, אם תהיה עבודות קצרות אז אני אתן יותר מעבודה אחת, אם תהיה עבודה ארוכה שצריכה הרבה זמן אז אני אתן רק אחת כזאת, אני אבדוק את האופציות. אוקיי, עכשיו בפעם הבאה שאתם נכנסים לשיעור, אתם לא צריכים להתקין את התוכנה מחדש, כבר יש לכם את התוכנה על המחשב שלכם, אלא אם אתם נכנסים ממחשב אחר אז צריכים להתקין את הסביבה שהתקנתם היום. ההתקנה היא חד פעמית. בפעם הבאה אתם נכנסים לאתר שעה, חצי שעה לפני המפגש אפשר, אתם רואים את באתר בעמוד הבית, תראו בדיוק פה איך שאתם רואים עכשיו את השיעור שלי, אוקיי? ואפשר להסתכל גם במהלך השבוע מתי יש עוד שיעורים וכו', ללחוץ כניסה, לרשום את הסיסמה ואת היוזר נאם שלכם ולהיכנס לשיעור כמו שעשיתם היום. זאת אומרת רק כניסה תהיה לכם בפעם הבאה. ליום אני סיימתי, אני רוצה רק לפני שאתם מנתקים, שנייה, אני רוצה דבר נוסף, כן, לעשות נוכחות האחרונה לאיפה היו מופיעים.
אוקיי. העבודות אפשר למסור אותם, את כל העבודות, גם של השבוע שעבר, אפשר לרסום, למסור אותם במפגש של הבא, שנראה לזה ב-15 לשביעי, ונראה שזה יהיה גם מפגש פיזי, אם אני לא טועה, אני לא זוכר בדיוק איזה סוג מפגש זה יהיה, אבל נראה לי אחרי 3 מפגשים וירטואליים יש לי מפגש פיזי, ואם יש לכם שאלות או בעיות, אז אנחנו נדבר. עכשיו, מי שבסביבה החדשה, אוקיי, מה שעושים ביום, ביום רביעי אני אפרסם לכם בדף האתר, בדף של היום, רשימה של עבודות, ונציין ליד כל עבודה מה צריך, מה, איזה מפגש היא מכסה, כדי שתדעו מה אתם עושים ומה אתם לא צריכים לעשות, אם אתם רוצים לוותר על שעות. וביום רביעי לא יהיה שיעור בזמן אמת, אלא תהיה מספר עבודות שאתם תעשו ותמסירו לקראת המפגש הבא, שזאת אומרת אחרי יום רביעי, מפגש הפיזי או מפגש הווירטואלי הבא. אז אני אבקש שכולם יהיו, מי שרוצה למסור אז שימסור אותם עד אז. ככה ניתן הנחה לכל אלה שיש להם בחינות באוניברסיטה ולומדים, וכל אלה שבודקים ומעריכים בחינות בגרות, וכל אלה שיוצאים לחופשה וחוזרים כאילו אחרי הפוגה שתהיה לנו. אז לפני שאני עוזב, אני רוצה לעשות איזשהו סקר קטן לגבי הסביבה החדשה. שנייה. אני לא אשלח דפי עבודה עכשיו, כי אני צריך לערוך אותם סופית. אני אפרסם אותם במהלך היום או מחר, יהיה לכם את כל העבודות. אוקיי, בבקשה, כל אלה שמצא חן בעיניהם הסביבה החדשה ויותר נוחה והיה להם יותר מעניין, שירים יד. אוקיי, אז בעיקר איך שאני מבין ששמעתם אותי והיה ברור והיה בסדר, כאילו לא הייתה בעיות או תקלות כלשהן, זה המטרה של השאלה שלי.